אומייגאד. לא. אני עושה את זה, לא משמור. אלוהים ישמור. אלוהים ישמור. מה קורה? מה קורה? יואו. כל שנייה, תופסת לי את המוח. אומייגאד, אני לא יכולה להגיד לכם, סליחה, אבל באמת, אומייגאד, באמת, אני לא צוחק, באמת, אומייגאד. מה אומייגאד? תגלו. מי שמגלה אז מקבל אני גם מגלה ציץ. אני כן חברים, מי שנותן לייק הוא מקבל ציץ. לא ציץ, מתנה כזאת. אז יאללה ביי. אוהב אתכם.